מי? כמו, הרבה. כנראה היא נכינה, וחושי זה לא רק מחמם. אחרי הייתי להורים שלו, בכל. עכשיו חכים. לא, הוא היה בעיה, הוא היה... הילד היה מטוטר, לא מטוטר בבית. חלק. חלקו. אני רואה אותה כל בוקר שונית לעבודה שהיא באה לעבוד. כן, בקיאה. חסר לי, מקרי שלו מתחמה לי מכל דבר. עושה לו מלאכות, אבל הוא לא הרבה בארץ, פועלת תוכל, מה? לא, אבל הילד לא לבד. אצלך לא לבד? מתי הוא נוסע הילד לא לבד? הוא אצלה או בבארץ? לא, אצל הסבתא. היא מביאה אותו מהסבתא? לא, היא מטפלת בו בארבע, היא לוקחת אותו לסבתא. צריך לאכול גם. היא מבשרת לה, היא מבשרת לה. היא רצה שהיא מבשרת לה, מקבלת משכורת טובה ממנה. אה, מה זה? זה משרה מלאה. איזה בית יש לה, הכל זכוכיות. איך, אתה יודע, זה עבודה הזאת? לא, היא מנקה. גם מנקה, גם מתקלת, כמו אמא בבית. חודשית. כן. יום שישי לא עובדת יום שישי? אה, תביבי, עובדת יום שישי גם? לא. לא ראיתי את אף פעם. הוא יום שישי עם הילד. אתה מצלם, אל תצלם אותי. הוא יום שישי, הוא עם הילד. אם הוא בחוץ לארץ אצל הסבא וסבתא? הוא לא הכניס אותו לגן, עוד לא. הסבתא פה, אבל... כן, אבל הילד עוד לא בגן. לא, לא, לא. חצי שנתיים הוא אמר להכניס. בשביל מי תפילת, בשביל מי גן. הוא אמר, אמר. תראי, הילד זכו בחוץ שלו. אני לא מבין שום דבר. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,